אבא קריר גאט טאלנט. לאבא קריר יש כישרון. אבא קריר גאט טאלנט. אבא קריר במקום הראשון. הוא יודע ג'גלים, הוא יודע גם לקבוק. מצייר הוא ציורים, יש לו כפכפים לא קרוקס. הוא יודע לטלטל ונושם מתחת למים, גם ללכת על חבל, מעכל שווארמות במעין. אבא קריר גאט טאלנט. לאבא קריר יש כישרון. אבא קריר גאט טאלנט. אבא קריר במקום הראשון.